טוב, אז ערב טוב לכולם. אני לא מהמייסדים של לוחמים לשלום, אני הייתי פעיל הרבה שנים בלוחמים לשלום, הייתי גם המתאם הישראלי, אבל החיבור בין סביבה לבין פעילות שלום הוא חיבור מאוד משמעותי מבחינתי. בשנת 2007 הפכתי להיות גם פעיל שלום וגם פעיל סביבה, ואם אתם מכירים את הסיטואציה הזאת שמישהו הופך להיות אקטיביסט, לא רק שהוא מאמין במה שהוא אומר, עכשיו אני הולך פעיל ולא אכפת לי מה שאחרים יגידו, אז הייתי פעיל בשני המישורים האלו, מישור של הסביבה ומישור של השלום, כשהשלום היה בעיקר לוחמים לשלום. אבל במישור הסביבה הקמתי ביחד עם חברים קואופרטיב, אז לא אנחנו גם קואופרטיב, הם גם קואופרטיב. הקמנו קואופרטיב בשנת 2009, בקואופרטיב הזה היום יש 250 חברים. אנחנו עושים פרויקטים בתחום של אנרגיות מתחדשות וחיסכון באנרגיה. והרגשנו די בודדים בכל התחום הזה של ארגונים חברתיים וארגונים סביבתיים, כי קואופרטיב זה משהו בין עמותה לבין חברה, זה משהו שרוצה להיות בר קיימה, להרוויח כסף, אבל גם לקדם מטרות חברתיות וסביבתיות. וב-2011, קיץ 2011, היו כל המחאות, ואז פתאום נהיה בום כזה של קואופרטיבים, ביניהם הקואופרטיב של בר קיימה, שהיינו קצת מעורבים בתמיכה בהם, בוודאי בעברת המודל, אז אני מרגיש כמו בבית. והסיבה להרצאה פה היום היא כי לאורך הרבה זמן רציתי לחבר את שני תחומי הפעילות שלי, את תחום הסביבה ואת תחום השלום, ולא מצאתי דרך לעשות את זה. ועכשיו אולי גם בגלל שהייתי בהרצאה מאוד מעניינת וגם בגלל שאולי הגיע הזמן, אנחנו רוצים למצוא דרך לחבר את זה. זה פעם ראשונה שאני מעביר את ההרצאה הזו, אני אשמח להערות מכם מפידבק. הרעיון הוא לא סתם להעביר הרצאה, אנחנו רוצים לקדם עכשיו בלוחמים לשלום פעילות סביב הנושא הזה, כאשר הפעילות תהיה גם סיורים לשטחים וגם פעילות אקטיביסטית כלשהי, או במסגרת הקבוצות של לוחמים לשלום או במסגרת כלשהי אחרת שתהיה סביב נושא הסביבה. משפט אחרון לגבי ההקדמה שלי, אני בא עכשיו מהרצאה של 3 שעות על נושא של התייעלות אנרגטית, אז אני אדבר לאט כי קשה לי כבר לדבר, אבל היה לי קהל משגע שמה, אני הרציתי היום בפני קהל של מנחים שהולכים להנחות קורסים של התייעלות אנרגטית במסגרת הג'וינט. אז חלק מהאנשים בקהל היו נחים, פעם ראשונה שהרציתי בפני שני עיוורים, ישבו שני עיוורים בהרצאה והקשיבו להרצאה, ועוד איזה 4 על כיסאות גלגלים, אבל היה מאוד מעניין הדבר הזה, לי זה היה מאוד מרגש. רוצה לשאול משהו לגבי זה? אני לא קלטתי את ההרצאה שהייתה? אמרת משהו אנרגטי, ולא קלטתי. התייעלות. חיסכון באנרגיה, אבל קוראים לזה התייעלות אנרגטית, כי זה שימוש יותר נכון. אז מה שרציתי לחבר פה בהרצאה הזאת, זה את שני התחומים, מתנצל שזה 2012, אבל... את שני תחומי הפעילות שלי, ותרגישו חופשי לעצור אותי אם יש לכם שאלות. וזה גם פעם ראשונה שאני משתמש בזה, אז בכלל. אז כשאנחנו מדברים על סכסוכי שלום, לכאורה כל הנושא של סביבה, נראה לנו קשור מאוד, אנחנו יודעים שנושאי סביבה קשורים מאוד לנושאי סכסוכים. משאבי טבע בדרך כלל משמשים כמקור לסכסוך, בין אם הם גורמים לסכסוך או בין אם הם מחזקים אותו. משאבי טבע יכולים גם להיות המימון של הסכסוך, ואני אעבור על דוגמאות כאלו בהמשך. אבל מה שמאפיין את משאבי הטבע או מה שמאפיין את כל הסביבה בשיח שאנחנו מדברים עכשיו, זה שהם לא מכירים גבולות. הם לא, הגבולות הגיאוגרפיים זה לא משהו שמשפיע על משאבי טבע, ולכן הם עוברים מצד לצד, ולכן הם משפיעים על צד אחד ופחות על הצד השני, ולכן יש להם משמעות על כל מה שקורה בסכסוכים בין עמים, או במה שקורה בנושא של קיום של גבולות. ודרך הטיפול בנושאים האלו, בין לחיוב ובין לשלילה, יכולים להשפיע על הסכסוכים. אז יש עכשיו כל מיני יזמויות שמתפתחות, ועל זה אני אדבר בהמשך, שמנסות לקדם את נושא הסביבה על מנת לפתור סכסוכים או למנוע סכסוכים בעתיד. אז קודם כל ציטוטים, אותו אני מניח שאתם מכירים, דזמונד טוטו, התמזל למזלי ובמסגרת לוחמים לשלום פגשתי אותו, פגשנו אותו פה בארץ, והוא הגיע עם משהו, איך קוראים להם? ועדת הנשיאים, האלדרס, יש כזה ארגון שנקרא האלדרס, שגם ג'ימי קרטר חבר שם ועוד אחרים, הוא הגיע לארץ, ומה שאומר דזמונד טוטו זה שאדם לא יכול להיות אדם אם הוא לא מתייחס לסביבה שלו. אני מניח שאתם קהל אוהד,
ובאתם לשמוע אותי, אבל אתם בטח באותו צד שלי במפה הפוליטית, אבל הכוונה של כל הפעילות הזו היא לא כל כך אליכם, למרות שאתם כר הניסויים, אלא יותר לאותם אנשים שהם מרגישים בתוך הקונצנזוס, אבל יש דברים שקורים מעבר לגדר ולא כל כך מטרידים אותם. ומה שאומר דזמונד טוטו בסופו של דבר זה שאתה לא יכול להיות אדם, ואתה לא יכול לדאוג לסביבה, אתה לא יכול להיות ירוק, ואתה לא יכול להיות חברתי, אם אתה לא מסתכל על כל המכלול מסביב. וכל המכלול מסביב הוא גם בני אדם. לגבי דזמונד טוטו עצמו, כשפגשנו אותו, שאלנו אותו, מה ההצעה שאתה יכול לתת לנו? והמילים שהיו לו, המילים שהוא אמר לנו, היו מילים מאוד חזקות, הוא אמר, אתם בטח מרגישים, וזה בטח כל אחד מכם מרגיש, אתם מרגישים כמו נר בודד כזה, אתם מדליקים נר והכל מסביבכם חשך. חושך ושחור ושחור ושחור, אבל יגיע היום שפתאום יבואו הרבה נרות ואז יהיה הרבה אור. ואם הוא אומר והם עברו בדרום אפריקה את מה שהם עברו, אני מניח שמתישהו, אתה שאלת אם אני אופטימי, מתי שאנחנו הולכים לעשות את זה גם כאן. הדבר הזה, אנחנו נמצאים פה עכשיו בבר שנקרא בר קיימה, אנחנו מדברים הרבה על נושא של קיימות, ובנושא של קיימות, יש שלושה מרכיבים שמאוד חשובים, שזה נושא של סביבה, נושא של כלכלה ונושא של חברה. אלה שלושת המודל. עוד ציטוט אחד שרציתי להביא, זה ציטוט של מישהי שנקראת מרגרט מיד, שאמרה שהשינויים שקורים בעולם זה רק שינויים שאנחנו כאזרחים, אלה השינויים שקורים, רק אנחנו כאזרחים יכולים לעשות שינוי. וכל המצגת הזאת באה להגיד שאנחנו יכולים לעשות דברים בעצמנו, ולא רק לחכות לממשלות שיפעלו. האם גם אנחנו יכולים לפעול בנושא? אז קודם כל, מה אנחנו הולכים לדבר היום? על נושאים סביבתיים בהיבט של הקונפליקט, על הסביבה כאסטרטגיה לדו-קיום ושלום, והשאלה מה תחום הפעילות שאנחנו יכולים לפעול היום, אני אשמח גם לשמוע מכם רעיונות איך אתם חושבים שאפשר לקדם ולהגיע לקהלים שאנחנו לא מגיעים אליהם היום. אז השלב הראשון זה נושאים סביבתיים בהיבט של קונפליקט. כמו שכתוב הוא, בדרך כלל לא פורצים סכסוכים על, וזה לא כלל, אבל בדרך כלל לא פורצים סכסוכים על נושאים סביבתיים. אבל נושאים סביבתיים יכולים מאוד להעצים את הסכסוך. להעצים את הסכסוך. אני מניח שאתם מכירים דוגמאות, יש כאן מישהו שמכיר דוגמאות על סכסוכים בעולם שהיו מעורבים מהם גם היבטים סביבתיים? איזה? לא, אבל אזורים או סכסוכים. שמיים יש קונפליקטים שהם לא נושאים סביבתיים? אני מניח שכן. אירלנד? יוגוסלביה? לא, סביבתי אני מקווה משאבי סביבה. איפה מים? טורקיה וסוריה. יכול להיות. אז מה שקורה בדרך כלל לסכסוכים זה או שצד אחד מנסה להשתלט על משאבי הטבע, או שצד אחד מנסה להשתלט על משאבי הטבע, או שיש אי הסכמה לגבי חלוקה של משאבי הטבע, או שמשאבי הטבע משמשים למימון של משחקי. מבחינת דוגמאות, המריבות הן בעיקר על מה שנקרא מקורות מתחדשים. כולם יודעים מה זה אנרגיות מתחדשות? או מקורות מתחדשים? מקורות מתחדשים, הכוונה לדברים שמתחדשים מהטבע, מקורות שמתחדשים... הם כן מתחדשים מהטבע. הם מתחדשים מהטבע. גם חיסכון באנרגיה מתחדשים זה מתחדש מהטבע. כן, גם שמש בסופו של דבר נגמרת בטווח מאוד מאוד ארוך. הכוונה היא שזה לא דבר שאת צריכה, שהוא לא נגמר, אוקיי, הוא מתחדש מהטבע בסופו של דבר. אלה סכסוכים, דוגמה קטנה של סכסוכים שהיו בעולם, וסתם גזרתי את זה מאיזשהו אתר, סכסוכים שפרצו על סמך משאבי טבע. הדוגמה הראשונה מאוד מצחיקה, כי זה אפגניסטן, והמשאב טבע פה זה אופיום. אופיום, מה? המשאב טבע זה אופיום. אבל כמו שאתם רואים את הרשימה פה, הרשימה היא רשימה די ארוכה, והיו כאלו הרבה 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 סכסוכים, וכולם היו סביב משאבי טבע. כאן זה נושא של אבנים יקרות, צעצים ואופיום, כאן זה נפט ויהלומים, אבל הרשימות זה בורמה. הרשימות הן ארוכות וארוכות וארוכות, ובהרבה משאבים, בהרבה סכסוכים, כמו שאמרת, מעורב הנושא הסביבתי. או שהוא התחיל את זה, או שהוא העצים את זה, או שבאיזשהו שלב אחד הצדדים השתלט ואמר, אני עכשיו רוצה, הולך להשתמש בנושא הזה. העצמת סכסוך, הדוגמה הכי טובה שבחרתי, זו דוגמה של דרפור. בדרפור היה סכסוך בין כל מיני מיליציות שנתמכו על ידי השלטון, לבין האנשים שנמצאים בדרום סודן. והסכסוכים היו מעורבים מהם גם מדינות מהאזור, כמו לוב וכמו צ'אד, אבל מה שזה הוביל בסופו של דבר, זה הוביל גם לנושא של נדידה של חקלאים. האדמות החקלאיות, אנשים לא יוכלו לאבד אותם, אנשים נדדו ממקום למקום, נוצר רעב, ראיתם את כל הילדים האלו עם הבטנים הנפוחות.
הרבה מהנושא הזה היה סביב משאבי הטבע המאוד מאוד דלילים שנמצאים שם באזור. נושא אחר שהיה מאוד בכותרות זה הנושא של מימון הסכסוך. אם אתם זוכרים את הסיפור של... מכירים אותו? לא? כתבתי אבל. צ'רלס טיילור. צ'רלס טיילור היה, אני חושב שרק אחר כך הוא נהיה הנשיא של ליבריה, אבל הוא היה מנהיג מיליציות בליבריה, וצ'רלס טיילור עם כל הסיפור של הילדים החיילים והמיליציות שלו והמלחמה שהייתה באזור, והוא ניסה להשתלט על מחצבי היהלומים, מחצבי היהלומים שנמצאים בליבריה, וגם מחצבי היהלומים שנמצאים. זו דוגמה לא לסכסוך שפרץ סביב נושאי סביבה, אלא לסכסוך שבמהלכו אחד הצדדים התחיל להשתלט על חומרי גלם ועל משאבים על מנת לממן את המשך הסכסוך. בעקבות הפעילות של צ'רלס טיילור וההשתלטות שלו על שוק היהלומים, היה, אם מישהו ראה את הסרט, היה סרט הנושא הזה, עם ברד פיט אני חושב. לא, עם לאונרדו דיקפריו. כן, איך אני התבלבלתי, אה? איך קראו לזה? זה בלק דיימונד או משהו כזה? זה בלק דיימונד, היה סרט על הנושא הזה. כל הנושא של, אם שמעתם את הנושא של יהלומי דמים, יהלומי דמים, כלומר, היהלומים שהתחילו להגיע לשווקים בבלגיה ובמקומות אחרים, היו חייבים לסמן אותם מאיפה הם מגיעים, והתחילו לעשות חרם על מקומות שמהם מגיעים, כדי שהיהלומים לא ישמשו למימון של סכסוכים, אבל כשהוא גמר עם היהלומים והוא לא יכול עם היהלומים, הוא עבר לעץ. ובליבריה יש הרבה עץ, עץ טוב שמשמש לרעיתים, ומשמש לכל, והוא השתלט על התעשייה של העץ, וצ'רלס טיילור בסופו של דבר נתפס, הוא עבר להאג, ונדמה לי שהוא כבר נשפט לזה 25 שנה או מאסר עולם בהאג, אבל כל הסיפור של להשתלט על משאבי טבע, זה בכלל לא דבר חדש, כי זה גם מה שהיטלר עשה במלחמת העולם השנייה. אם מישהו קרא את ההיסטוריה של מלחמת העולם השנייה, הוא ראה סרטים על זה, אז היטלר אחרי שהוא ביסס בחזרה את גרמניה, הוא התחיל להשתלט על המדינה, על מדינות אחרות, לפי משאבי הטבע, כדי לחפש מקור למחצבים ולמשאבים שיכולו לחזק את הכלכלה שלו. אז הנושא של שימוש במשאבי טבע בשביל לקדם סכסוכים או בשביל לחזק מדינות הוא בכלל לא נושא חדש. גזר הדין ניתן ב-30 במאי, נדמה לי שזה היה בשנה שעברה. עוד מישהי שהייתה מעורבת מאוד, לא מעורבת בסכסוך, אבל השם שלה עלה, זה נעמי קמבל הדוגמנית, שהיא קיבלה ממנו יהלומים. ואחר כך היה משפט, שבמשפט היא גם יעידה במשפט שלו, אבל היא קיבלה ממנו יהלומים, יהלומים יפים. נושא סביבה מהצד השני, נושא סביבה שלא מציטים את הסכסוך, אלא מונעים את הפתרון, דוחים את הפתרון, זה נושא סביבה, דוגמה מה שקורה בחוף השנהב. בחוף השנהב יש חלוקה בין הצפון המוסלמי, לבין הדרום שהוא אינו מוסלמי, ובגלל הנושא של, יודעים מה זה שם? בסקים? קקאו, קקאו. חוף השנהב היא אחת מיצואניות הקקאו, אני חושב שהיא הכי גדולה בעולם, והסכסוך על השליטה במשאב הזה של קקאו מונע מהם בכלל להגיע לפתרון בין שני הצדדים, ולמעשה מי שנכנס עכשיו לשם זה הצרפתים. ונדמה לי שעכשיו הצרפתים גם הגיעו לעוד מדינה שנקראת מאלי. עכשיו הם התחילו להיכנס למאלי, גם בגלל הסכסוך הזה. אז זה שם חוף השנהב שנמצאת שם בפינה, ובגלל הסיפור של הקקאו, של השליטה בקקאו, הם לא יכלו להגיע לסכסוך בינינו. אני אמשיך בהמשך ואדבר גם על מה שקורה באזור שלנו, יש המון קווים מקבילים לסכסוך המקורי שלנו, כן. קקאו הוא מגודל פה באופן תעשייתי, חקלאי, אבל הוא לא משאב כמו נפט שאנחנו לא מסוגלים לייצר, זה משהו שבני אדם דואגים לו... זה גידול, זה לא... זה גידול, מתקשה לקרוא לו משאב טבע. אני מקבל את כל ההערות שלך, בסדר? טוב, בסדר. משאב טבע וגידול חקלאי. אבל הכוונה היא משהו ש... נכון? מקבל. אז כולם מפוססים על משאבי טבע שיש לך סכסוכים שם. מקובל. מבטיח לשון בגרסה הבאה. זה סביר שזה לא שמישהו פתאום יכול להחליט או להחליף כאילו את התעשייה של הקקאו בסדר גודל כזה אולי במקום אחר. זה תחיל שתנאי אקלים מאוד מאוד מתאימים וזה מעניין של מסצקים. זה כן... אבל אני מקבל את ההערה, כלומר, זה לא רק משאבי טבע, וגם ההערה הראשונה שלך, שמה זה היה?
שעץ זה לא... אבל ההערה נועדה לומר שזה לא ספציפי למקום, ולכן זה לאו דווקא ספציפי לסכסוך. עצים ומים, אטלטים, מקורות מתחדשים. זה הנקודה, שזה כן ספציפי למקום. אבל היבט נוסף שכל הסיפור הזה זה הנזק שאנחנו גורמים לסביבה במהלך הסכסוך. לא רק שגרם הסכסוך, במהלך הסכסוך אנחנו גורמים לנזק. זה, הפצצה האדירה שהייתה במהלך מלחמת יוגוסלביה, שבנות הברית הפציצו, אני לא זוכר את השם של העיר. לא, זה היה בבלגרד, בבירה של בלגרד. הם הפציצו מפעל כימי, הם הפציצו מפעל כימי שגרם לזיהום אדיר. את התמונה למטה אתם מזהים מאיפה זה מגיע? זה מלחמת כווית שהייתה, תמונה מקסימה. אבל זה מלחמת כווית, כשהעיראקים התחילו לסגת מהמפרץ, הם הבעירו את כל, ואז היו כל מיני תמונות כאלה של ציפורים שמנסות, הקומרנים כן, מנסים לשרוד בתוך הזה. זה באפגניסטן. זה באפגניסטן, שבמהלך המלחמה פשוט מאוד הרסו את כל העצים, ואז זה גרם לנדידה של אנשים, של חקלאים, מאזור לאזור. אבל יש גם את הצד השני. והסיבה העיקרית שאני נכנסתי לכל הסיפור הזה, זה בגלל ההרצאה שנמצאת שמה, המרצה שנמצא שמה, הוזמנתי להרצאה באוניברסיטת תל אביב, הקשבתי וזה בכלל הדליק לי את כל הרעיון, שאפשר לחבר בין סביבה לבין שלום. מה שאתם רואים שם מצד שמאל זה עורך דין פקיסטני, שהגיע להרצאה באוניברסיטת תל אביב, והוא סיפר על משבר המים בין הודו לבין פקיסטן. אני לא מכיר ממש את המפה, אבל כאן זה פקיסטן וכאן זה הודו. פקיסטן היא מדינה חקלאית, ורוב החקלאות שלה כמובן מבוססת על נהרות ועל נחלים שמגיעים מהערים. כל מקורות המים שלהם נמצאים בידי הודו. כל מקורות המים שלהם נמצאים בהודו. כלומר, הודו בסך הכל עומדת ומחזיקה את מקור החיים של פקיסטן. וכמו שאתם זוכרים או יודעים, היו כבר כמה מלחמות בין פקיסטן לבין הודו. היו כמה מלחמות בין פקיסטן לבין הודו, אבל מה שהיה חדש בהרצאה שלו, וזה מה שהדליק אותי, זה שהוא הסביר שבגלל הסכסוכים שהיו בין פקיסטן לבין הודו, הוקמו מנגנונים על מנת לנהל ביחד את משאבי הטבע, כיוון שמשאבי הטבע הם חוצי גבולות, וכיוון ששתי המדינות הגיעו למסקנה שאין להם אפשרות כל אחת לנהל בפני עצמה, הם חייבים לשתף פעולה, הם הקימו מנגנון שמנהל את המים. והמנגנון הזה הוא מנגנון שמכתיב מתי מקימים סכרים, איך מקימים סכרים, איך מודדים מים, אבל המנגנון הזה שרד שלוש מלחמות. כלומר, שלוש מלחמות שפרצו, בדיוק כמו שלוחמינו שלום, כמה אנחנו שרדנו? גם כן שלוש מלחמות, נכון? כן. אבל המנגנון הזה שרד שלוש מלחמות, ובגלל הסכסוכים והמתיחות שהיו בין שתי המדינות, אותו מנגנון שהוקם על מנת לנהל משאבי טבע, וזה מים, נכון? זה משאבי טבע, אין ויכוח. אבל המנגנון הזה שהוקם על מנת לנהל משאבי טבע, המנגנון הזה שרד, והוא זה שהיווה את הערוץ, אפשר להם להידבר גם על נושאים שלא קשורים לאו דווקא למים, שקשורים לאו דווקא למים. למטה יש דוגמה מרואנדה. אם אתם זוכרים את כל הסיפור של הגורילות ברואנדה, שפעם היו טובחים אותם והורגים אותם, היום כל התיירות שמתבססת סביב הגורילות, שנמצאות ליד רואנדה ומדינות אחרות, מנוהלות על ידי כמה מדינות שנמצאות באזור. מה שאתם רואים פה בגרף, את הגרף של עליית התיירות שמגיעה למקום. עכשיו, המשמעות שכל מה שאני אומר עכשיו, זה לא רק צדר טוב להם. הם מבינים את זה. אנחנו מקווים שמתישהו גם באזור הזה, אנחנו נגיע למסקנה, הממשלות אפילו יגיע למסקנה, ששיתוף הפעולה בין המדינות, יכול להביא יותר תועלת מאשר חוסר שיתוף פעולה. ואחד המישורים שעליו אפשר לשתף פעולה, זה המישור של משאבי טבע חוצי גבולות, כי אין דרך אחרת לנהל אותם. אני אמשיך לדבר על זה בנושא, אבל אין דרך אחרת לנהל אותם, אלא באמצעות שיתוף פעולה. אתם לא שואלים שאלות וזה לא בסדר. אבל איך זה בהודו שזה החזיק מעמד, זאת אומרת, מלחמה בין שני הצדדים, והם נמשכים משדרים עסקים כרגיל? זה בדיוק הפלא בסיפור הזה. אתה לא אמור לשאול שאלות, אתה צריך לצלם. אבל זה בדיוק הפלא בסיפור הזה, אבל זה גם זה מה שחזק בסיפור הזה. כי קודם כל המנגנון שהקימו הוא מנגנון שמאוד בירוקרטי ונוקשה. החוקים שם, נגיד, לעשות סכר, זה מה שהוא הסביר לנו, נגיד, לעשות סכר בהודו, הם צריכים לקבל רשימה של אישורים, כולל הפקיסטנים, אלה יכולים להתנגד לזה ואלה יכולים להתנגד לזה. קצת בצורה
סטירית, לא יודע איך לקרוא לזה דומה להסכם אוסלו בינינו לבין הפלסטינים, אבל בגלל שבנו משהו כזה נוקשה, ובגלל ששתי המדינות ברור להם שהם חייבים את הדבר הזה בשביל להמשיך להתקיים, המנגנון הזה נשאר, וכיוון שהמנגנון הזה נשאר, גם כשהיו סכסוכים על דברים אחרים, הם ניצלו את הערוצים האלו על מנת להמשיך להידבר. אנחנו שמחים שזה נשאר, אבל זו דוגמה שזה יכול לקרות. בעיקר כי זה באמת צרכים... קיומים, קיומים. שזה צרכים קיומים, אבל זה קרה. גם לנו בין הפלסטינים יש מנגנון שמנהל את המים, קוראים למקורות, והוא מאוד חד צדדי. יש את הסכם אוסלו, אני אגיד לך, יש את הסכם אוסלו של פרק המים ויש את מקורות, נכון? הוא מאוד מאוד חד צדדי, בגלל החוסר איזון, בגלל הסיפור של... אבל מצד שני, אתה אומר, החוסר איזון הזה, בגלל משאבי הטבע, הוא מדגיש ומחזק את הפרדוקס שבתוך הדבר הזה, שזה לא יכול להתנהל בצורה כזאת. אחת המטרות שהתחלתי את הפעילות הזאת, שוב אמרתי, אתם לא קהל היעד, אתם קהל אוהד היום. אחת המטרות שהתחלתי את הפעילות הזאת זה בגלל ש... יש בארץ אוכלוס, וגם העולם, אוכלוסייה מאוד גדולה של אנשים שהם ירוקים וסביבתיים, אבל מה שקורה שם לא כל כך מעניין אותם. וברגע שתוכל לחשוף אותם, להגיד, מה שקורה שם מאוד מעניין אתכם, בגלל שהמים שזורמים שם על הביוב, מגיעים לנו בחזרה לכאן לתוך הצינור, אז זה יכול להוציא אנשים מתוך הקונצנזוס. זה בדיוק הרעיון. לבתים שלנו, מה שקרה בחורף האחרון שם... בת חפר. זה סתם כאנקדוטה, מה שנקרא מלחמת הפלייסטיישן. יש איזשהו משאב נדיר שנקרא קולטן. הקולטן הזה שימש לפלייסטיישן? כן, אני חושב שזה סוג של... זה מוליך מאוד טוב, שפשוט לא מתחמם, גם כשהוא מאוד דף. והוא שימש לייצור של הפלייסטיישן, גם האייפונים, ובגלל שהוא היה כל כך יקר, התפתחו מלחמות באפריקה סביב המקומות שבהם אפשר לכרות את הקולטן. ואז התחילו לקחת ילדים ולהכריח אותם לעבוד בתוך הדבר הזה, ושוב, אתם יכולים לראות בזה גם את הצד השלילי, וגם את הצד החיובי, כי מתישהו שהעולם מתעורר, העולם הצליח לעצור את המלחמה הזאת, בגלל שהפסיקו להשתמש בקולטן, או שהם יסדו בדרך כלשהי, או שהם מצאו תחליף, אני לא יודע. אבל הצליחו לעצור את הדבר הזה. זה נקרא מלחמת הפלייסטיישן. נושא נוסף שקשור לכל הסכסוכים סביב הסביבה, זה נושא של פליטי סביבה. פליטי סביבה זה קצת משהו שונה, זה לאו דווקא אנשים שמגיעים מאזור סכסוכים, לפעמים זה מפגעי טבע, לכן כתבתי שזה לאו דווקא קשור ישירות, וזה לאו דווקא מקומות עם סכסוכים, וזה לאו דווקא מקומות עניים. אתם מכירים את מה שקרה בדרום אמריקה, בדרום ארצות הברית עם ההוריקן שהיה שם? אתם מכירים את מה שקרה... סליחה? מניו אורלינס. אתם מכירים את מה שקרה ביפן עם כל הסיפור של הכורים הגרעיניים שנשרפו? ומה שאנחנו רואים בעולם, וזה רלוונטי לפחות מבחינתי, שמיליונים של אנשים נאלצים לעזוב את הבתים שלהם בגלל אסונות טבע. יש ממש הגירות שלנו לאסונות טבע, בין אם זה במקומות שבהם יש סכסוכים, או בין אם זה מקומות שבהם אין סכסוכים. וכאשר הם עוזבים את הבית שלהם והולכים למקומות אחרים, ושם יש מיעוט משאבים, אז מתחילה תחרות בין אנשים. זה בדרך כלל מה שקרה בדרפור. מי שולט עכשיו במשאבי הטבע המועטים שיש במקום. חידון. מאיפה זה? מהארץ. ללבנון. אתה אמור להתקשר, ריקי. לא, אני רואה את דגל. איי, שיט. לא תכננתי. אוקיי, זה כל זה בלבנון. ואת כל זה אנחנו עשינו. כל זה מלחמת לבנון, לא זוכרים הראשונה או השנייה או משהו כזה. כל זה אנחנו עשינו. גם את הסרטן הזה פה שמנסה לשרוד, כמו שהיה שם בקואט, גם המקומות האלה שבוערים, וגם הזיהום שהיה שם בחוף הים. את כל הדברים האלה אנחנו עשינו פה באזור. לפרט מה? מה יש לסרטן שלו? זפת, זפת. בגלל שהבהירו שם, אני לא יודע בדיוק מה שהבהירו שם, אבל נשפכו כמות אדירות של זפת, או שמפציצו איזשהו מפעל או משהו כזה, נשפכו כמות אדירות של זפת וכל החיים שנמצאים על החוף. זה כבר אותו אירוע כולה? אני לא יודע. היו לנו שתי מלחמות, אז אני מניח שיהיו לנו מספיק אירועים לעשות שם. כן. סליחה? זפת זה נפט שהשקע, שהצטמק? כן, כן, כן. אז לאזור שלנו, מזרח התיכון. משאבי הטבע המשותפים בינינו, אני לא רוצה את זה כחידון, אבל הם בעיקר משאבי טבע של מים. משאבי טבע של מים, יש לנו את מה שנקרא אקוויפר ההר, הרכס שנמצא שומרון והולך עד להרי יהודה. יש לנו חוץ מאקוויפר ההר את אקוויפר עזה. אני לא דיברתי פה הרבה על עזה, אבל עזה זה אחד המקומות שכואבים מאוד מבחינת זיהום. אנחנו מונעים משם כל פיתוח
הביוב שם זורם לים והביוב שם זורם לכל מקום אחר, וישראל מונעת כל פיתוח סביבתי או כל פיתוח אחר, אבל נשאיר את זה ויש את מי הירדן. אבל מקור המים היחידי שמשמש את הפלסטינים בגדה המערבית זה אקוויפר ההר, העיקרי והיחידי שמשמש אותם. ישראל, עבור ישראל זה רק רבע מכלל המים. אקוויפר ההר זה כל מי התהום שנמצאים השומרון ולכיוון הרי יהודה. נכון להיום, החלוקה הצודקת בין הישראלים בהתנחלויות לבין הפלסטינים, כמו שאנחנו רואים, זה 80% ו-20%. אנחנו לוקחים 80% מהמים, הם לוקחים 20%. מי שגר בתוך השטחים, המספרים הם הפוכים לחלוטין. הם רוב התושבים ואנחנו מיעוט התושבים. מצוקת המים. יש פה קישור, אם מישהו יצא אחר כך את המצגת, אז יש פה קישור להסכם המים שהוא חלק מההסכם של אוסלו. מי שמסתובב בשטחים רואה הרבה תמונות כאלו. מי שמסתובב בשטחים רואה הרבה תמונות כאלו. יש כפרים בשטחים שאין בהם מים. דיברנו על זה קודם בארוחת הערב. יש מקומות שאין, הדבר הטבעי עבורנו לפתוח את הברז ושיצאו מים, אז זה לא דבר ודאי. אני היום הרציתי לפני זה על נושא של חיסכון בחשמל, ואני כל פעם מדבר על זה שאצלנו חשמל זה יוצא מהשקע, אבל זה לא תמיד יקרה, יכול להיות שמתישהו לא יגיע חשמל. אבל מים אני בטוח שיגיעו. אבל יש מקומות, הרבה מקומות בשטחים שבהם אין בכלל מים. שאין מים. כן. כן. מצד שני, אם אתם מסתובבים בשטחים ואתם רואים את ההתנחלויות הירוקות, זה צורם את העין הסיפור הזה, בין אם יש בהם בריכות שחייה או בין אם אין בהם בריכות שחייה, ולכן מה שאמרת קודם לגבי האי שוויון שבולט מהסיפור הזה, זה דבר שאתה רואה במרחק של טווח ראייה. אתה יכול לשבת במקום שהוא מקום יבש ולראות שם מקום שהוא מקום ירוק, ואז לא משנה כמה יהיו היחסים טובים, אף פעם זה לא ייגמר בגלל שזה רק מעצים את הסכסוך ומדגיש את החוסר שוויוניות. לא מספיק מים, או שיש בעיה בתשתיות? כי ישראל שואבת את רוב המים. יש סברה שאומרת, שאם את מסתכלת על תחילת ההרצאה שדיברתי עליה, שרוב הסכסוך בינינו לבין הפלסטינים נמשך, לא יודע, הוא לא פרץ בגלל זה אולי, אבל הוא נמשך בגלל מקורות המים, בגלל שהאקוויפר ההר הוא חלק ממקורות המים שלנו. ברגע שאנחנו נוותר עליו, אנחנו נפגע בביטחון שלנו. אז נגיד שזה עובדה שאפשר להתווכח אליה או אי אפשר להתווכח אליה, אבל המציאות היא, המציאות האחרת, שגרים שם תושבים, משני סוגים של תושבים, ויש תושבים ששואבים הרבה מים ולוקחים אותם, כמו שכתבתי בהתחלה. 80% מהמים לוקחים התושבים היהודים, ואם לוקחים 80% מהמים, אז 20% מהמים נשארים במקום אחר. הדבר השני זה נושא של תשתיות. אין צינורות, ואף אחד לא בונה בארות, ואף אחד לא חופר בארות, לכן הפלסטינים שנמצאים בהרבה כפרים נמצאים במצוקה של מים. לא בונים כי לא רוצים, לא בונים כי ישראל לא מאפשרת. שתי שאלות, 80-20 הזה זה רק לגבי אוכלוסייה המזרחית לקו הירוק? כלומר, 80% לישראלים מעבר לקו הירוק? לא, אני חושב שישראל לוקחת גם מים לכאן. אני חושב שישראל... ישראל לוקחת גם מים לכאן, אני חושב. מה השאלה שלי? לא, ברור שישראל משתמשת במים של הכפר ההר, בין השאר גם המנחלים, אבל באופן כללי. כן, כן. ושאלה שנייה, יש איזשהו הבדל בין שטחי C ושטחי AB מבחינת השליטה הפלסטינית על מקורות מים או על... כן, תכף אני אראה לך, זה בנוי בדיוק, זה בנוי בצורה הזאת, אוקיי? שמקורות המים נמצאים אצלנו. זה בנוי סביב מקורות המים. ישנה בוועדת אוסלו, החליטו על ועדת מים משותפת, שהוועדת מים משותפת עוד אולי זאת המקבילה. כמו שאמרתי קודם, מה שקורה בין הודו לבין פקיסטן, היא זאת שאמורה להחליט על חפירת בארות, היא זאת שאמורה להחליט על חפירת בארות, אבל כמובן בגלל היחסי כובש נכבש, כל החלטותיה חייבות להתקבל פה אחד, וכמובן שהן לא מתקבלות פה אחד, כל באר שהפלסטינים רוצים לחפור, הם צריכים לקבל אישור, בדרך כלל הם לא מקבלים אישור לחפור את הבארות, ולישראל יש זכות וטו על כל נושא של חפירת בארות. אז לכן גם כשהפלסטינים רוצים לקדם את הנושא ולחפור בארות, בדרך כלל ישראל מונעת אותם מהם. אבל ב-A ו-B הם לא צריכים לשאול אותם. כן, אבל רוב החלוקה של A ו-B ו-C בנויה גם סביב מקורות המים. סביב מקורות המים, ולכן רוב מקורות המים. נכון, נגיד הסכם המים אומר שהם צריכים, הם יכולים לחפור באזור הכביפר, באזור מי הירדן, שם הם יכולים לחפור.
באזור ההר, רוב מקורות המים נמצאים באזורי C שבהם גם בי, שבהם ישראל מסתובבת ביד חופשית. זה מוזר, כי זה האזורים האלה סביב מרכזי היישוב הפלסטינים הגדולים, והיית מצפה שמרכזי היישוב גדולים... תכף אני אראה לך... תכף אני אראה לך דוגמה. רוני, אבל אנחנו לא מחויבים, נגיד, בגלל החוק הבינלאומי, לסגור את הגז לרוסיה. זה בדיוק הנושא שאני רוצה לקדם עליו את הפרויקט, אוקיי? יש את מה שנקרא הזכויות הבסיסיות של אנשים, יש אמנות של האום, יש דברים מוסריים, אוקיי? יש אפילו מחקרים שאומרים מה המינימום שאדם צריך בשביל שיהיו לו מים, וזה לא מתקיים. וזה לא מתקיים, והדברים הבסיסיים האלו ניסו בזמנו, אני יודע, יעקב מנור, וזוכרת את כל השיירות שנעשו, ניסו לקדם את הנושא הזה, אבל זה היו דברים די חד פעמיים שלא המשיכו אותם. זה לא מתקיים. ולכן מה שנגזל מהאנשים האלו זה הזכויות הבסיסיות של, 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 של יכולת לקבל מים שנמצאים אצלהם, זה לא שמטיסים אותם מטורקיה אליהם ואלינו במחלקת עסקים. אם מישהו זוכר את התמונה הזאת, דיברנו על זה גם כן בארוחת הערב, זה מצור המים שהיה בירושלים ב-48. מה זה? בשנת 48 ירושלים הייתה במצור ולא היו מים, ואז אני לא הייתי, אבל ריכזו את המים בתוך בורות, כי ברוב הבתים היו בורות, ולימדו את האנשים איך משתמשים שימוש חוזר במים. 10 ליטר, תראו, יש כאן את כל הרשימה למה הם צריכים להספיק. והם צריכים להספיק למי שתייה ולמים לבישול ולמי סבון, וממש סידרו את זה, ואני לפחות זוכר את הסיפורים האלו, כי כשהייתי בית ספר דיברו על הסיפורים האלו, גם היו בכל הבתים בארות מים, אני גדלתי בירושלים. אלו תורים לא בפלסטין, אלה תורים בירושלים. זה מנה יומית וזה 10 ליטרים לנפש, זאת אומרת, נניח למשפחה בת 5 נפשות, זה 50 ליטר ליום. הפרדוקס בכל הסיפור, אסף, אז זהו. רגע, הפרדוקס בכל הסיפור הזה, זה שאנחנו, אם אתה זוכר, עשינו את הכנס הגדול ביפו שם, ואני חושב שעוד לא היית בלוחה מן השלום אז. עשינו כנס ביפו ובאה להקה מיפו, להקה של יהודים וערבים, והם הציגו שם משהו, ואנחנו חצויים כיהודים. אנחנו חזקים, אז אף אחד לא ירחם לנו, אנחנו גם חזקים וגם חלשים, אנחנו גם טובים וגם רעים, אנחנו גם יכולים להרביץ לאיראן, אבל אנחנו גם מפחדים מכל ילד שיזרוק עלינו אבנים כי הוא יהרוס לנו את המדינה. אז גם בסיפור הזה אנחנו יכולים לחיות על המיתוס של המשפחה שלנו הייתה במצור ולא היה לו מים וכל זה, אבל יש עכשיו פה מישהו במצור, אבל הוא לא משלי, אז זה בכלל לא רלוונטי עבורי. אלו בורות המים בירושלים. זה דוגמה, כפר שנקרא ברדלה. באזור בי, אני חושב. בתוך הכפר הזה יש באר, שהיא באר של מקורות. מוקפת בגדר, ולאף אחד אסור לגשת. תושבי הכפר צריכים לקחת מים מבארות שנמצאות בחוץ. שזה גם יותר יקר, שזה גם לא תמיד זמין, וגם ישראל לא מסכימה. אז כל הסיפור של הגבולות של A ו-B ו-C, בנויות בעיקר סביב הנושא של מים, כאשר אתה רואה את הפרדוקס הזה גם של כפרים שאין להם מקורות מים, אבל הישראלים שואבים באותו מקום, וגם בדרך כלל תראה פה על הגבעה ליד, מקום מלבלב ופורח, שנקרא התנחלות. כן. תשאול משהו, אסף? לא. אוג'ה? אוג'ה. מכירים את אוג'ה? אני מזכרת בתור ילדה שהייתי... מקום פורח. כן, היינו גולשים על זה, נכון. אוג'ה היה מקום פורח. אוג'ה היה גם שם נרדף למקום של חקלאות משגשגת. ואני לא זוכר אם היו שם פירות הדר או משהו כזה. אוג'ה היה מקום משגשג. מי שנוסע היום לאוג'ה רואה דבר כזה. ישראל ליבשה, זה. ליד יריחו, מצפון יריחו. ישראל פשוט ייבשה את המקום לחלוטין. אבל זה לא רק מדובר על מים. אנחנו לא מדברים רק על מים. זה סיפור, אני לא יודע אם שמעת על הסיפור של המחצבות. מחצבות זה גם כן משאבים. בתוך השטחים יש הרבה מחצבות. וישראל חוצבת מחצבים ומעבירה אותם בחזרה לתוך ישראל. הסיפור הזה התגלגל בכל מיני בתי משפט, האם זה מותר, האם זה אסור, האם הרוב... יש חוק, ואני לא מומחה בנושא הזה, אבל יש חוקים בינלאומיים גם לנושא של כיבוש. ואחד הדברים שאומרים בנושא של כיבוש, מה? זה אסור. סליחה? זה אסור. יש שם, לא, אבל יש כל מיני התפלפלויות, כי יש לנו אנשים חכמים שיודעים להצדיק דברים כאלה, כמו שאנחנו יכולים להצדיק את מה שקרה בעזה, מה שקורה בעזה. אבל לדוגמה, אסור להפקיע כבישים או שטחים בלי שההפקעה תשמש את התושבים המקומיים. אז כל ההפקעות שאנחנו עושים, נגיד כביש 443, זה כביש שאנחנו הפקענו אותו,
אבל מי שמשתמש בו זה רק יהודים. ואז יש חובה לתת לתושבים המקומיים גם להשתתף בדבר הזה. בשביל זה פתחו את כביש, אמרו, ניסו לפתוח את כביש 443 בחזרה לשימוש של פלסטינים. אז גם בסיפור של המחצבות, לכאורה הם טוענים שחלק מהמחצבות נשארות בתוך השטחים. זה אחרי כמה בג"צים שהיו... אבל זה ממשיך. אבל זה ממשיך. מה? זה ממשיך. אבל יש דוגמה אחת יותר חזקה. זה. החרמון. החרמון זה גם שטח כבוש. החרמון זה גם שטח כבוש, ואף ערבי לא יכול להגיע לשם. ואנחנו מפתחים על זה ענפי תיירות, ואנחנו משתמשים בזה בצורה כל כך בוטה, למרות שזה בכלל... אבל ההבדל הוא שהחברון זה טריטוריה ישראלית לפי החוק של... שלנו. כן. כי סיפחנו. כן. כי סיפחנו. אבל החוק מוכן על זה, אבל השטחים, שאר השטחים זה לא, החוק לא מוכן. אני מתעסק הרבה עם אנרגיות מתחדשות. מה? אני מתעסק הרבה עם אנרגיות מתחדשות, ואני מסתובב בשטחים בתור לוחמים לשלום, ואני פוגש מתנחלים, ויש לי בעיה של הם ישראלים כמוני, אבל מה הם עושים פה וכל זה. אבל בגולן אנחנו מתייחסים לתושבים שם בתור תושבים אסלים, כלומר ישראלים, צברים, הם מיישבים את הארץ. מבחינתי הם מתנחלים ככל דבר, ומבחינתי מה שקרה בגולן, אני לא מתווכח, לא, אני רק מוסיף. אני רק מוסיף. ומבחינתי יש עוד משהו שאנחנו צריכים תמיד לזכור. אנחנו צריכים תמיד לזכור, אין בגולן אף כפר ערבי חוץ מאשר הכפרים של הדרוזים. והיו שם מאות כפרים. וזה לא קרה לפני 60 שנה, זה קרה לפני 60 שנה, זה לא קרה לפני 48, זה קרה ב-67. אנחנו ניקינו את כל האזור הזה, והיום אין שם שום זכר לתושבים. אבל זה כשאני אעשה עם אנשים ירוקים, אני לא אספר. הם הכינו שם את החוק. מה שאי אפשר לעשות בגדה, כי אם יחילו את החוק בגדה, אז הדמוגרפיה... כן. מפגעי סביבה כתוצאה מהסכסוך המקומי, זה הדברים שאתם יכולים לראות בשטחים. דיברנו על זה קודם, או הזכרנו את זה קודם. הנושא של כובש נכבש, זה לא רק בגלל שחלוקה לא הוגנת של משאבי הטבע. בגלל שאין שיתוף פעולה, ולא יכול להיות שיתוף פעולה בין שני הצדדים, יוצא מצב שבו אנחנו מזהמים את כל מה שקורה שם ופוגעים בעצמנו. הפלסטינים היום הגישו בג"ץ וערר על הקמת מכוני טיהור שפכים באופרה. אז לא מתארים את השפכים באופרה, אבל השפכים הולכים למים. אם אתם נוסעים נקרא למבוא ביתר, לביתר עילית, או למקומות אחרים, אתם פשוט רואים את הביוב נשפך. והביוב נשפך בגלל שאין שיתוף פעולה, והביוב נשפך בגלל שלאף אחד לא אכפת. בגלל שברגע שזה נורמן לנד, וברגע שמי ששולט שם זה רק הצבא, אז מזהמים. אבל הוא לא נשפך והוא נשאר שם, הוא מגיע אלינו בברז בצורה די ישירה. הניסיון להקים מתקן משותף לאריאל וסלפית. הייתה כתבה על זה עכשיו לא מזמן, כן. הייתה כתבה, כן. והבנתי שבסוף דווקא באמת סלפית, אמרו שבאמת הצטרפות שלהם למפעל קירום משותף הוא בעצם הכרה בכיבוש. בדיוק הסיפור הזה, כן, הנושא של התטביק. גם אנחנו בלוחמים לשלום, כשאנחנו פועלים בשטחים, לדוגמה, אנחנו לא מבקשים אף פעם אישור מהצבא. אנחנו מרגישים שזה איזושהי הכרה בכוח שאנחנו לא רוצים להכיר בו. אבל שם זה נפל בדיוק על הסיפור הזה. כלומר, היה ברור לה שהם רצו, יש את הכסף. הגרמנים נדמה לי שהם שילמו הרבה הרבה כסף לדבר הזה, אבל הם לא רוצים לממש את הפתרון בגלל ש... יש בזה הכרה של הכיבוש. איך אני, מה שעה? לא, אני יודע מתי אני צריך לגמור, כי יש תכף הופעה. אז... חזרתי. הם לא כל כך מסתובבים בישראל, גם לא בשטחים. אבל... אנחנו מתייחסים לנושא של הכיבוש בתור מעשה פוליטי. יש גם הרבה היבטים נוספים כמו נושא של כלכלה של הכיבוש. יש הרבה, אם אתם מכירים נגיד את אזור התעשייה, לא נהיה ישירות, אבל תכף אני אגיע לזה. אם אתם מכירים נגמר את אזורי התעשייה באריאל ובברקן, עוברים לשם מפעלים לעבוד, לא בגלל שיש שם איזה מחצבים שצריך לחצוב אותם, אלא בגלל ששם נותנים להם חוקים אחרים מאשר חוקים מתוך ישראל. אז לדוגמת, את העובדים שלהם הם לא מעסיקים לפי חוקי העסקה בישראל. גם בעלי אדומים לא מעסיקה את העובדים שלה לפי חוקי העסקה בישראל. ישנו מקום שזה מאוד בולט, זה אזור התעשייה של ניצני עוז. מי שנוסע על כביש 6 אחרי מחלף אייל, יש מחלף שנקרא ניצני עוז ליד בת חפר.
ליד בת חפר, בניצני עוז יש איזושהי מובלעת, שהיא לא שייכת לכאן ולא שייכת לכאן. בתוך המובלעת הזאת יש כל מיני מפעלים שמזהמים. המפעלים האלה ברובם גורשו מתוך ישראל בגלל שבישראל הכבידו להם את היד של הפקחים, והם עברו לשם בגלל ששם זה no man land, כי שם הם מקיימים את הכיבוש או מחזקים את הכיבוש, איך שתקראי לזה. אז יש למקום הזה שני פתחים, שהפלסטינים נכנסים ממזרח ויוצאים החוצה, הישראלים נכנסים ממערב ויוצאים בחזרה החוצה. יש שם כל מיני שמועות שכשמייצרים דברים שמזהמים, אז הם עושים את זה לפי כיוון הרוח, וכשהרוח הולכת לכיוון ישראל, הם מפסיקים את התהליכים. אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אבל אם תיסעי לשם לראות, ממזרח לאזור הזה, יש אזור חקלאי שהיו בו חוות של, של, של עגבניות. הן שרופות. מה, את עומדת על אדמה ואת רואה אדמה שרופה. אתה לא מוכר חוקי למכור את המוצרים האלה בארץ? אני מוכר חוקי למכור את המוצרים האלה בארץ? כן, הם מוכרים, תלכי להסתכל מה המוצרים שמייצרים שם, כן. דברים כימיים בעיקר, שם בעיקר דברים כימיים, דשנים ובאזור ההוא. אבל מה שמייצרים בשטחים זה הרבה, הרבה דברים, מה, במבה מיוצרת בשטחים... לא, אני מדברת על מה שמייצר בשטחים. כימי, דברים כימיים, דברים כימיים, כן. אז מה שרציתי להגיד זה בעיקר שנושאי הסביבה מוזנחים בגלל חוסר יכולת ורצון לשתף פעולה. כלומר, לישראלים אין שום רצון לשתף פעולה. לא יודע כמה מכם הסתובבו בשטחים בהפגנות או באירועים כלשהם. החיילים בשטחים, הצבא קודם כל בשטחים הוא גם הגוף המבצע וגם הגוף השופט וגם הגוף המחוקק. הם שלושת הרשויות, אין שום הפרדה של רשויות. כל חייל או כל רבת הוא שמע מלך והוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. ואין שום רצון לשתף פעולה עם הצד הפלסטיני. דמוקרטיה זהירה, כן. אבל מה שקורה שהנזקים הם נזקים לשני הצדדים. הם לא נזקים רק לפלסטינים. מה שקרה בבת חפר, מה שקרה בבת חפר, אומרים שזה קרה בגלל, כלומר, מה שהגיע זה ביוב, וזה הגיע ביוב מהפלסטינים. אבל הוא לא הגיע מהפלסטינים, כלומר, זה לא שאני עושה עכשיו את הם הכי טובים ואנחנו הכי רעים. הוא לא הגיע מהם בגלל שהם הכי רעים, אנחנו הכי טובים ומלכלכים. אבל החוסר השיתוף פעולה בינינו גורם לזה שכל האזור הזה מזוהם, ובסופו של דבר מה שהגיע זה ביוב שעלה גדותיו והציף את בת חפר. אבל מצד שני, שמעתי לגדר ההפרדה ששיטה את מערך הניקוז שם ו... יכול להיות שגם, אני לא מכיר את זה, אבל זה יכול להיות מאוד מעניין. קראתי, אני לא יודע. כן. לא, שבאמת עם הקמת גדר ההפרדה הקימו בריכות לאגירת הביוב, ופעם ראשונה באמת שהגיע גל גדול של מים בעקבות הגשמים, אז זה פרץ את הסחרים, חלק מהמקום הגדר גם נפרצה במקום הזה, ו... עם כל המים בעצם שזרמו על בת חפר. אנחנו, הרצון שלנו לעשות שני סוגים של פעילויות אחרי בנושא המסוים הזה, אני מקווה שאנחנו נצליח. אחד הסיורים זה להוציא פעם בחודש סיור של ישראלים, יותר ירוקים, פחות פוליטיים, לשטחים לראות. אבל המחזות שאתה רואה הם מחזות מדהימים. אתה נוסע נגיד לוואדי פוקין, וואדי פוקין זה מקום שמגדלים ירקות אורגניים, ומעל זה יש לך את ביתר עילית, ואתה רואה את יש הביוב שיוצא החוצה. וזה ביוב, זה לא צינור שהתפוצץ. פשוט מטנף את הכל. אבל הפעילות שאנחנו רוצים להתחיל זה פעילות של קהילות ולא פעילות של ממשלות. אנחנו רוצים להתחיל משהו בעצמנו. יש אבל גם דברים טובים, גם באזור שלנו. מי שמכיר את ארגון ידידי כדור הארץ, ארגון ידידי כדור הארץ. פעילות עכשיו באזור מיתר. שבע. כן. נחל באר שבע, נחל באר שבע? אני די איפה זה נחל באר שבע, לא מכיר את הפעילות. היה עכשיו ממש סיפור על זיהום, באמת שהתחילו בצד הפלסטיני, ואז הבדואים. אז ידידי כדור הארץ זה אחד הארגונים שבוודאי נושא דגל בנושא הזה, גם כי הוא ארגון סביבתי, גם כי הוא ישראלי, פלסטיני, ירדני, כלומר יש להם כאילו שלושה משרדים, זה גדעון המנכ"ל בישראל, ויש להם פרויקטים בעיקר סביב הנושא של המים, על כל הנושא גם באזור בת חפר יש להם פעילות. שיתוף פעולה מאוד מעניין שהיה בעבר, זה שיתוף פעולה, או שעדיין קיים בין ישראל לבין ירדן בנושא של הדברה של זבובים. אחותי גרה בנאות הכיכר, ובנאות הכיכר הייתה בעיה של זבובים שהגיעו, ושיתוף הפעולה בין שתי המדינות הצליח להביא להדברה של הזבובים. ומדובר על זה שישראל וירדן יקימו ביחד, אבל אני חושב שזה חלום. תחנה סולארית אדירה בהיכן שהוא. בהיכן שהוא, אני לא יודע. אין הרבה מקומות. למה אנחנו לא מקימים עד היום? לא, אבל מה הרעיון של
בירדן יש יותר שטחים, בישראל אין הרבה שטחים, בירדן יש יותר שטחים, יש. הנגב הוא ברובו שטח צבאי, בנגב אפשר לעשות פרויקטים, ובדרך כלל שיתוף פעולה כזה גם מקבל משאבים מחוץ לארץ. אבל אני לא ראיתי שזה מוביל לאף מקום. עוד נושא מאוד מעניין שרציתי לדבר עליו, זה כל הסיפור של שימוש בנושא הסביבה בתחום של המאבק. זה ציטוט איזשהו מגזין של המתנחלים. המתנחלים מאדירים את הנושא הזה של מקורות המים, והם טוענים שכל נסיגה שלנו מהשטחים תעמיד את ישראל בסכנה, כי אנחנו מוותרים על מקורות המים שלנו. יש להם, זה דבר שאתם יכולים לחפש ולמצוא, זה מאוד מעניין, מגזין שנקרא זיהום ללא גבולות, אתם יכולים לחפש אותו באינטרנט ולמצוא, רשימה של מפגעי טבע שהם רואים אצל הפלסטינים, המתנחלים בכלל לא קיימים. המתנחלים בכלל לא קיימים, זה מגזין כזה יפה שהם מוציאים אותו ויש לו גם חלק באינטרנט. אתם רואים במפות שלהם שהם מדגישים את העובדה שמקורות המים זה מקורות המים ייחודיים, אם אנחנו נוותר עליהם אנחנו נוותר על העצמאות שלנו, אבל אנחנו לא היחידים בנושא הזה. אם דיברנו קודם על הסיפור של פקיסטן ובהודו, זה קריקטורה מפקיסטן אני מניח, שבה רואים את הפקיסטני המסכן מסתכל על ההודי, איך שההודי שותה לו את כל המים. אז כל השימוש הזה של משאבי טבע משמש גם חיזוק של איזושהי אג'נדה פוליטית. אמרתי בהתחלה, ואני רוצה לדבר על זה גם בקצרה, על נושא של פעילויות שיש היום על מנת למנוע סכסוכים כאשר משתמשים בסיפור של הסביבה. בכיוון השני, כאילו. אז קודם כל, ברגע ש... וזה קורה בעולם כולו, אבל ברגע שמזהים משאבים משותפים, ברגע שמזהים איזשהו אינטרס משותף של מדינות, לנהל משאבי טבע, בין אם זה מים או בין אם זה כל דבר אחר. אם אנחנו יוצרים מנגנון עממי שהוא לא פוליטי, ואנחנו מדגישים לאותן מדינות את העובדה שהניהול המשותף של המשאבים האלו הוא לטובת שתי המדינות, יכול לבצר כאן הזדמנות של, אצלנו זה כבר לא רלוונטי כי אנחנו כבר בתוך הסכסוך, אבל יכול לבצר הזדמנות במקומות אחרים למנוע סכסוכים. ויש שוב רשימה של דוגמאות, כל הפרויקטים האלו הם לפרויקטים שיוזם האום או יוזם הייחוד האירופי או יוזמים כל מיני ארגונים שחשוב להם מה שקורה בעולם מבחינת השלום, והם מזהים בעולם מקומות של סכסוך פוטנציאלי, וסביב המקום הזה הם מפתחים בפרויקטים משאבי טבע ומשאבי סביבה על מנת שהמדינות יקשרו ביניהן באיזשהו אינטרס משותף, ואז יהיה להם חבל להרוס את הנושא הזה. כמה דוגמאות קצרות, פארק שנקרא פארק לימפופו בדרום אפריקה, בניהול של מוזמביק, דרום אפריקה וזימבבווה, שהם מנהלים ביחד את כל האזור ומנהלים ביחד את כל משאבי הטבע שנמצאים באזור, כולל נושא של חיות וספארי. הנילוס, אגן הנילוס, אגן הנילוס עצמו, יש פרויקט שמנוהל על ידי 11 מדינות, במימון של הבנק העולמי. והסיבה שהבנק העולמי עושה את זה, זה בשביל לדחוף את המדינות האלו ליצור מנגנונים ולשתף פעולה בינם לבין עצמם, כדי שאם מתישהו יקרה איזשהו סכסוך, המנגנונים האלה יהיו מנגנונים שאיכשהו יאזנו. עכשיו נוצר סכסוך בין דור סודן, המדינה החדשה, והמצרים חוששת שהיא תשלוט כסף. יש גם מתיחות במצרים וסודן על הנילוס. על המים, נכון? כן, על המים, כן. על המים. נושא אחרון זה שאלה אליכם. אני רואה המון יתרון בניצול האג'נדה הסביבתית לקידום הסיפור של דו-קיום. שוב, אמרתי, אתם קהל שבוי ואתם קהל אוהד, אבל יש הרבה ישראלים שנמצאים, לא רק ישראלים, גם אירופאים, שחשוב להם מאוד נושא הסביבה, וכל המראות שהראיתי קודם בתמונות זה מראות שיעוררו אותם. שאלה אם אתם חושבים שעל סמך זה אפשר למשוך יותר ישראלים מתוך הקונצנזוס אל משהו שהוא לכאורה גם כן חלק מהקונצנזוס סביבה, אבל יש בו את הקורטוב הפוליטי הזה. זה נראה לכם שמשהו שיכול לעבוד? כן. אני אצל גם את זה בשביל לעשות פרסומת. אנחנו בקבוצת תל אביב שכם של לוחמים לשלום, אנחנו מוצאים סיורים אחד לחודש לאזור שכם, ואחד התאמות בסיור זה הנושא של ניצול משאבים וכלכלת הכיבוש. והרושם שלי זה ש...
שהצגת הנושא של המשאבים משאיר, משאיר רושם מאוד חזק על, על האורחים בסיורים. אז מסתמך על זה, אז התשובה לשאלה שלך לדעתי היא כן. הדוגמה שאני רציתי לעקוב זה הדוגמה של החלק הראשון שאומרת, של כלכלת הכיבוש. כשהתחלנו את הסיורים האלו, כי זה לא הייתה פעילות רגילה של אורחים לשלום, כשהתחלנו את הסיורים האלו רצינו לעשות סיורים שהם לא סיורים פרובוקטיביים. אתה לא הולך להפגנה, זה בדרך כלל ביום שישי, אתה גם לא עובר, אתה לא עובר במקומות שמקומות, אתה לא נוסע לבילאים, אתה נוסע למקומות שלכאורה כמו טיול. ואז אנשים מרגישים יותר בנוח בסיפור הזה. באיזשהו מקום אתה הרגשנו קצת שאנחנו מורידים פרופיל ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים למשוך טיפה יותר אנשים מתוך הקונצנזוס, אבל אני רוצה למצוא הזדמנות להוציא אנשים ירוקים לחשוף. אנשים שואלים בסיור הזה, באמת ניגשו אליי כבר כמה אנשים לשאול אם אנחנו מתעסקים גם בלוחמים בעניין האקולוגי. וזה מעניין אנשים, כן? בין אם באמת באזור תעשייה באריאל ובין אם בביוב שאנחנו רואים שם ליד זונת מת, זה כאילו, זה כן מעניין אנשים. אז יכול להיות שמת אנחנו נוגעים. אז יכול להיות שמת אנחנו נוגעים. אנחנו נורא נוגעים למה קורה. מי אחראי פה על איכות הסביבה בשטחים? וכמובן שאין, אז זה כן יכול לעבוד. אז זה, כן. לא, זאת אומרת, אני יכולה להבין שזה נהיה באמת כמו לעשות איזשהו סיור שהתמקד בהיבטים אקולוגיים של הכיבוש, זה נראה לי משהו בוודאי יכול למשוך. השאלה היא תמיד מכוונן גם לשני, שכמו שדיברנו על סיפור הזה של האזור תעשייה בניצניוז, ושם אתה בעצם אומר, כאן יש כאן איזשהו מפגע שיושב על קו התפר בין ישראל לפלסטין, אתה רוצה לקיים כאן איזשהו שיתוף פעולה בין שתי אוכלוסיות שלא האישו הפוליטי מחבר אותם, ופה באמת כל הסוגיה של התסביר היא מאוד מורכבת. השאלה אם לזה אתה מכוון, וזה נראה לי הרבה יותר בעייתי. אז אנחנו כיוונו, הסיורים לכאורה זה דבר די ברור מאליו, כי אנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו, ומי שמגיע גם לצד הפלסטיני זה אנשים שאנחנו מכירים אותם, אז אין בעיה שתטבע. הפעילות שטח שרצינו בסופו של דבר, דיברנו בתחילה על הסיפור של בוא נפעל נגד זיהומים, ואחר כך לי לפחות נראה בוא נלך יותר לכיוון מים, לכיוון הזכויות הבסיסיות. אבל מה שחשוב לי זה שלא אני אקבע ולא את תקבעי, אלא למצוא את הפרטנרים בצד השני שאיתם אנחנו יכולים לשבת ולחשוב על דברים שקשורים לסביבה שהם obvious לנו. איזה דוגמה אנחנו יכולים? הכפר הזה שכפר. פעילות שאנחנו יכולים לעשות סביב הסיפור הזה של מים. אני מבחינתי הייתי... אחד הכלים שלנו. אני מבחינתי הייתי הולך לעשות... הייתי הולך לעשות את הדבר הזה בפלסטין, בכפר. סתם להשוות את ההיסטוריה שלנו אל ההיסטוריה שהייתה אצלהם. להביא אנשים שהיו בירושלים בזמן המצור, שיספרו את הסיפור, ולהשוות איך השתמשו אז במים, להראות את הדברים שהם דברים, ברכה למילה, שהם דברים לא הגיוניים, כלומר הם אבסורדים, שהם אבסורדים בכל הסיפור הזה. אבל אין לי, אני מחפש רעיונות. לי יש שאלה קצת על קהל היעד שלך, כי אתה מדבר על אנשים ירוקים, מצד אחד תחום העיסוק שלי הוא ירוק, ולכן משהו שהוא מאוד לא מובן מאליו עוד בשבילי, אלא באופן כללי כל התחום הזה זה באמת think globally, act locally. שזה עניין, מי שמבין את זה, שזה א' ב' בקיימות, מבין שיש קשר ישיר בין הסכסוך לנושא הירוק. ככה שלאנשים מהסוג הזה, אני חושבת שההרצאה יכולה לחדש מבחינת ידע, אבל לא... לא. ההרצאה? הפעילות היא לא הרצאה, הרצאה, כן. הסיור יכול לחדש מבחינת ידע, אין ספק, אבל אני לא בטוחה עד כמה מבחינת אקטיביזם, פקיחת עיניים, כמו שאתה מגדיר את זה. מצד שני, אם אתה מדבר על אנשים שהם יותר... אנשים שהירוק שלהם הם כזה, כן, אנחנו ממחזרים בקבוקים וסוגרים את המים כשאנחנו מתחצחים שיניים, אז אני חושבת שהם יגידו לך, כאילו, וואלה, מעניין. כאילו, אני מתכוון, וואלה, מעניין, אבל זה קצת לדבר על... לא רק רחוק, לא נכון לי עכשיו המילה, זה קצת לדבר על משהו שהוא מותרה, על מותרות. כי כאילו, אוקיי, זיהום וביוב, סבבה, אבל כל עוד יש להם מים זורמים. אחד הדברים, כן, אני מבין טוב מה שאני אומרת. אחד הדברים שאנחנו מאמינים בלוחמים לשלום, זה אנחנו סך הכל בני אדם. ומאוד קל לנו לעשות דה-הומניזציה של הצד השני. גם אני חוטא בזה. אני מאוד אוהב לדבר עם פלסטינים, אבל אני עושה דה-הומניזציה של המתנחלים, אני לא רוצה לדבר איתם. הם בשבילי האנשים הרעים. אחד הדברים שאנחנו
משתמשים במקילים, זה לחשוף אחד לשני. פשוט לדבר, לבוא לכפר ולשבת לדבר עם, עם פלסטינים, זה פותח לך את העיניים. ברגע שאנשים יבואו, או שהם יבואו לשם בגלל נושאי סביבה, או שהם יתעוררו בגלל הדבר הזה, עצם העובדה שאת רואה בעיניים שיש שם אנשים שאין להם אוזניים ארוכות ואין להם... אני זוכר את אחת ההפגנות הגדולות שהיינו באסיר השמליה, שירו עלינו וכל זה, והלכנו והפגענו והיה שם חזית עממית והיה רעש ובלגן אימים. ואז אחד הפלסטינים תפס אותי בצד, אומר, רוני, אתה חושב שאנחנו נלחמים בגלל ההתנחלות? אני רוצה ללכת לדיסקוטק, אומר, אני רוצה לרקוד, אני רוצה חיים. אז ברגע שאת חושפת אנשים לזה שיש גם אנשים אחרים בצד השני, באיזשהו מקום נשבר. ומה שאנחנו רואים בלוחמים לשלום, הרבה פעמים, לא יודע מה החדשים פה, אתם חדשים, כמה מהם הצטרפו בעקבות סיורים? הרבה. אנשים באים, רואים סיור ומתחילים לפעול. זה בשאלה הכרדה שלי, מי קהל היעד שלך, אנשים שהעיסוק שלהם ירוק? כן. אנשים שאני מכיר אותם מה... אנשים שאני מכיר אותם מהארגונים שלי הירוקים, כן. הבנתי, אז אנשים שמגיעים מלכתחילה מארגונים. כן, כן, סליחה. אני חושב שאתה מגלת ובצדק שיש חפיפה כאילו די רצינית. בין אקטיביסטים ירוקים, במיוחד הצעירים, לבין אקטיביסטים שמאלנים. לא הייתי אומרת שאין, אבל בתור אחת שמתעסקת בתחום הסביבתי. שהם כולם שמאלנים? קהל היעד, אולי זה קבוצה רכה, אבל קהל... אני מכיר אותם. הם לא כולם שמאלנים. אפילו, אפילו... גם לא כולם, אני מסכימה שלא כולם שמאלנים. אני רוצה לשאול שאלה, כמה מתנחלים היו בסיורים שלכם? אף אחד. ואני גם, אני... זה התשובה ש... זה התשובה לשאלה. למה? אבל למה הם לא מגיעים? כי אני לא פונה אליהם. לא, לא לקיצון השני. למה? אתה כרגע שאלת אם יש סיכוי ל... לא, לא, אני לא, אני מתנחלים לא פונה אליהם. אני רוצה להביא אנשים מתוך... מתנחלים אצלי זה אנשים שגרים בחוץ לארץ. אני רוצה להביא אנשים שגרים בישראל, ירוקים, שמדברים על קיימות, שמדברים על מחזר אשפה, אבל כש-30 קילומטר מהבית שלהם גר מישהו שאין לו מים, בגלל שהיישוב לידו לוקח את כל המים, משהו צריך להפריע להם כאן, אבל הם לא רואים, אני רוצה להראות להם את זה. הייתי ביום חמישי בחתונה משפחתית, ובאה אליי אחיינית שלי, כזה בלחץ לחץ לקחה אותי, אומרת, רוני, תגיד, אתה באמת מדבר עם פלסטינים? איפה אתה פוגש אותם? איך? כלומר, זה בכלל דבר כאילו, מעבר לה, איך אתה בכלל יכול לדבר איתם? מה, הם מזדהים והמתנחלים? מי? הם לא, הם הרוב הרשומיים, הם אנשים באים. אבל אני חושבת שדווקא אם חושבים ליצור כן פעילות שנגיד היא בין אנשים שגרים כמו שלכם שהם ישראלים, ובין פלסטינים דווקא לא המשאבים יכול לשחק על הזיור, כי למה שיזיז למישהו בהתנחלות שמקבל? יכול. פחות מדגדג לו, אבל השפחים של הזונה, שהם גם השפחים של אלקנה, שהם זורמים שם כאילו, שם זה יכול להכין גם לתושבי אלקנה. או לישראלים שבאים לראות את הדבר הזה. ואז שוב הם מתקלים בעניין של התטביע, שבעצם אנחנו מנסים ליצור איזשהו שיתוף פעולה. מי שלא יודע מה זה טטביע, טטביע זה נורמליזציה. כלומר, הפלסטינים בעצם העובדה שהם משתפים פעולה עם ארגון ישראלי כמונו, זה כאילו שהם מכירים בכיבוש. וככל שהם יותר מיליטנטים, הם לא מוכנים לשתף פעולה אפילו עם דברים שהם נראים לכאורה חיוביים. כן, סליחה. אם למשל, נגיד, נצליח לעשות איזושהי, להקים קול צעקה של שני, של כפר פלסטיני והתנחלות ישראלית, שהכל שם מזוהם. זה שוב פעם מתעכל במחסור של האם אנחנו פה באיזה דו-קיום כזה נחמד ושנינו רוצים שלא יהיה זיהום של הביוב, או שבאמת זה יפעיל איזשהו לחץ על ישראל לקטן. אני, הדרך שאני רואה את זה, זה... לשתף פעולה עם הפלסטינים וללכת עם הכיוון שהם רוצים. אני לא רואה את זה בתור שיתוף פעולה. זה עיקרון הפעולה הקבוע שלנו, אבל מה שמדובר פה, והבנתי את זה אותו מקרה גם באזור ניצני עוז, שיש לנו פגיעה סביבתית גם לתושבים ישראלים, זה שהמחאה נגד המפגע הזה, זה מחאה נגד הכיבוש. כי זה מפגע... זה תוצר של חוסר כיבוש. כן, כי זה מפגע שאך ורק במציאות של כיבוש. ואל תשכח. ומבחינה הזאת... במידה שבה אנחנו עוברים מעל קו נורמליזציה במחאות אחרות שלנו נגד הכיבוש והעבודה הדולומית כאן מתאפשר, אז גם פה. למה לא לקרוא לילד בשם? למה לדבר על כאילו על מפגע כשהבעיה היא בעצם פוליטית ולא... לא, כן, זה ש... הבעיה הסביבתית היא תוצאה של הבעיה הפוליטית. אני מסכים איתך לגמרי, אני מסכים איתך לגמרי. זה שהתנועה קיימת בשביל... התנועה קיימת בשביל להתנגד לשורש ולא לסימפטומים. אבל להתייחס לסימפטום הזה זה לפתוח מרחב שיח חדש לחלוטין,
מאוד מאוד חדש, שיכול למשוך על הקהל, על הטיקט. אתה רואה חול בעיניים שלנו. לא, לא, לא. זה לא... אתה רותם את הבעיה הזאת. זה לא שאנחנו לא מזכירים את המילה כיבוש ואומרים את זה. אנחנו מדברים על זה כהמפגע של הכיבוש. אנחנו מוחים נגד התופעה הזאת שבחסות הכיבוש יש את האפשרות של המובלעת המוזרה הזאת למפעלים כאלה. כמפגע של הכיבוש מוחים על זה. ובמובן הזה אני חושב שהערך המוסף היפה ביותר פה זה שאתה מכניס את האלמנט של הטבע שמולו כולנו שווים. זאת אומרת, במובלע כל השיח הזה, גם אם הוא שיח אנטי-כיבוש כביכול רגיל, הוא מכיל בתוכו את הערכים האלה של שוויון בפני גורם שלישי, וזה הטבע. בואו רגע, יש עוד שאלות? עד כמה אפשר לשווק את זה לצד הישראלי כמשהו שחוזר אליו? כדאי להשקיע בזה, כי אחרת הוא ישתה את הביוף הזה, זה יגיע אליו בצינור. וזה מה שאנחנו רוצים. במידה שכל מי שחושב אקולוגית מבין שאין גבול באמת בין הישראלים לפלסטינים. במידה הזאת זה האזור של גיאוגרפיה של כולנו. כן, הכוונה לא להציג את זה הפלסטינים המסכנים האלה. לא, לא, בכלל לא, בכלל לא. אתה מבת חפר, אתה מבת חפר, בוא איתי לראות מאיפה מגיע הביוב שלך, ובוא נחשוב ביחד איך אנחנו פותרים את הנושא הזה, כן? גם בגלל, אפשר גם לפתוח את ההיבט הזה, שאתה יודע, במסגרת החיפוש שלנו ברגיל, אחרי מוקדים של עוולות כיבוש, זה מוקד שעדיין לא נפתח בצורה מספיק. החלק האחרון של האירוע הזה היה צריך להיות סיפורים אישיים, אבל יהיה לכם רק סיפור אישי אחד, כי הפלסטינים לא הגיעו בסוף. אין לי מושג, אבל זה קורה הרבה. את לוחמים לשלום משנת 2008, אחרי תקופה שעכשיו בתקופה האחרונה אני קצת הורדתי פרופיל של פעילות. אני אספר קצת על עצמי מאיפה הגעתי ומה הרקע שלי, ובעיקר איך הפכתי להיות, אני מקווה יותר טוב, אבל מה שאני היום. כל אחד יראה את זה איך שהוא רוצה. אני חייב להגיד שכשהגעתי לכאן היום ואמרתי אני צריך לספר את הסיפור האישי שלי, למרות שסיפרתי אותו עשרות פעמים, נזכרתי בפעם הראשונה שסיפרתי אותו, זה היה באיזשהו חוג בית ביישוב בשרון, והישראלי שהיה צריך לבוא לא הצליח לבוא, ואני רעדו לי הרגליים, אבל רעדו לי הרגליים, תכף תשמעו מהסיפור, מאיך הפלסטינים הגיבו לסיפור שלי. ובסופו של דבר הם קיבלו אותו בצורה הכי טבעית. אתה יכול להגיד רק מילה על הכלי הזה של סיפורים אישיים? כן, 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 כן. היום בתנועה אין חובה לכאורה שפלסטינים שמצטרפים זה אנשים שישבו בכלא וישראלים שסרבו לשרת בשטחים. היום כל אחד יכול להצטרף, אני חושב שזו הדרך הנכונה, אבל הארגון התחיל מלוחמים משני הצדדים. ומה שאנחנו גילינו, ואתה עם הרקע המקצועי שלך בטח ידע יותר טוב ממני, מה שגילינו שהסיפור של הסיפורים האישיים שלנו הופך את הפעילות לפעילות מאוד אותנטית. אני מרגיש את זה לסביבה הטבעית שלי, כי אנחנו מאמינים שאנחנו משכנעים אנשים מדי מעגלים, כלומר אנשים שסביבי. שמכירים אותי אישית, הרי מישהו אחר שיסתכל עליו ויגיד הרדיקל השמאלני הזה, אז הוא יתעלם ממני, כי אני רחוק ממנו. אבל בני המשפחה שלי לא יכולים להגיד השמאלני הזה או הרדיקל הזה, כי אני, סך הכל אני מקווה שאני נראה אדם הגיוני עבורם. אבל עצם העובדה שאני יכול לספר את הסיפור האישי שלי ולהגיד למה עברתי את השינוי הזה מאיפה שהייתי פעם, לאיפה שאני נמצא עכשיו, אנשים שנמצאים סביבי מושפעים בצורה ישירה, אני חושב שזה מה שקרה עכשיו עם האחיינית שלי, וזה מה שאנחנו עושים גם עם הפלסטינים. ברוב המקרים אנחנו עושים את חוגי בית בצד הישראלי, אז הישראלים שומעים פעם ראשונה מהפלסטינים סיפור על מישהו שבהגדרה שלנו הוא מחבל. אבל אני מניח שאני בהגדרה שלהם אני המחבל, אבל זה בסדר. קוראים לי רוני, נולדתי בירושלים, גדלתי בירושלים. בתיכון הייתי פעיל בתנועת נוער שנקראת ביתר. הייתי מאוד ימני בדעותיי, השתפתי בהתנחלויות, הייתי אקטיביסט בצד השני, היום אני עומד איפה שאני עומד בפניכם, אז אתם מבינים שעשיתי כזה סוויץ' ארוך. אבל הסוויץ' הארוך הזה שעשיתי הוא לא אחיד, ויש בו גם שני שלבים מאוד מאוד ברורים. השלב הראשון זה השלב שבו שיניתי את הדעות שלי והפכתי להיות אולי מה שנקרא שמאלני או מפוקח, אבל השלב השני שהוא הרבה יותר משמעותי מבחינתי זה השלב שבו נהייתי אקטיביסט. זה השלב שבו אתה אומר, אני הולך לפעול עכשיו ולא מעניין אותי מה שקורה, תסתכלו עליי, אני לא מעניין אותי הביקורת. כי הפחד הכי גדול של אותם אקטיביסטים זה שהעולם מסביבה מסתכל ואומר, אפילו שאתה עושה דבר נכון, אבל בשביל מה אתה שובר את הראש? אם אני מסתכל על השינוי שעבר עליי, אני יכול להצביע על שלוש נקודות בהיסטוריה שלי שמאוד רלוונטיות, והן מבחינתי נקודות מפתח, אבל הן בוודאי לא היחידות. הנקודה הראשונה זה, אני גדלתי בירושלים. גדלתי בירושלים למי שמכיר בשכונה שנקראת בקעה, שכונה של בתים ערביים. אתם יודעים איזה בית ערבי?
בית ערבי זה בית שיש לו אבנים מבחוץ, תקרה מאוד גבוהה, רצפות מאוד יפות, בית יפה. אנחנו אף פעם לא מתייחסים לבית ערבי בתור בית שגר בו ערבי. בית ערבי זה בית עם תקרה גבוהה ואבנים ורצפה יפה. גדלתי בכזה בית. ההורים שלי ברחו מרומניה כפליטים, הגיעו לחדרה, שמו אותם במחנה פליטים, ואז אמרו להם, אם אתם רוצים לקבל חדר, בואו לירושלים, ושמו אותם בבית, עם עוד משפחה, כל אחד קיבל חדר, ואחר כך הם עברו לבית שלהם, וזה הבית שבו אני גדלתי. בשנת 67, הייתי בן 10. שלושה ימים אחרי המלחמה, דפקו לנו בדלת. דפקו לנו בדלת, ופתחנו, אני זוכר שהייתי עם אמא שלי לבד בבית, ועמדו בחוץ שלושה ערבים, ודיברו אנגלית עילגת וערבית, אנחנו כמובן לא דיברנו, ומהשיח הצלחנו להבין שזה היה הבית שלהם. זה היה הבית שלהם. וזו סיטואציה מאוד מפחידה, כלומר, לא מפחידה, מאוד מוזרה. כלומר, שמי הבית? הבית שלי, הבית שלך, אתה רוצה להיכנס? מישהו מכם ראה את ההצגה השיבה לחיפה, שגם כן דיברה לנו, זה הצגה שמאוד דיברה אליי, אבל רצו להיכנס, לראות את הבית. הם בסך הכל רצו לראות את הבית, מאוד קנויים כזה, הם באו שלושה ימים אחרי המלחמה. ואמא שלי אמרה, בואו תיכנסו, ואמא שלי אומרת לי היום, אני לא זכרתי את זה, שהיא הייתה מאוד מבולבלת, והיא גם אמרה להם, אתם רוצים פיצויים, אנחנו ניתן לכם פיצויים. לא היה כל כך ברור מה הסיפור, אבל כל מה שאנחנו רצינו זה, תיכנסו ותלכו מכאן. ומסתובבו בבית איזה חצי שעה וגירשנו אותם. אני לא יכול לתאר מה עבר אצלהם בתוך הבטן. תחשבו אתם שלקחו לכם את הבית ואתם חוזרים אליו אחרי 20 או 30 שנה, ואתם רואים אנשים אחרים גרים שם, מה עבר אצלהם בבטן. בכל מקרה הם יצאו הביתה ומלכו. היינו אותם בקשרים תקופה מסוימת, אבל זה לא קשרים סימטריים, אבל זה נחרט לי באיזשהו מקום בזיכרון שלי. ו... סליחה? אנחנו קנינו את הבית. איך זה עבד? איך זה עבד? מדינת ישראל השתלטה על כל הרכוש הערבי, וקראו לזה הרכוש הנטוש, והם הזכירו את זה לתושבים, הם לא אפשרו להם למכור את זה, לקנות את זה. ורק בשנת, אני חושב, 68-69, רק אז נתנו להורים שלי למכור את זה. באיזשהו מקום נפל הסימון לישראלים, אמרו, זהו, לא חוזרים בחזרה, ומכרו את, את הבית, אז אנחנו גרנו בשכירות. אותו דבר, דרך אגב, עם מי שמכם היה בהפגנה בשייח' ג'ראח, הם היו הצד השני. הערבים משייח' ג'ראח, נגיד, יש שם חלק מהמשפחות שברחו מצריפין, מסרפנד. הם באו לשם, ואז הממשלה נתנה להם בתים. והיא לא נתנה להם לקנות את הבתים, הם הזכירו להם את הבתים, כי אולי גם הם חשבו מתישהו יהיה פה איזשהם חילופי אוכלוסייה, מה? הממשלה הירדנית. הממשלה הירדנית, כן. בכל מקרה, הדבר הזה נכנס לי בתוך הראש ונשאר לו שם. בשנת 2006 נסעתי לטיול שורשים עם אמא שלי לרומניה. והבן שלי והבת שלי. והלכנו לחפש את הבית שבו אמא שלי נודע, באיזושהי עיירת פיזדיולוך ברומניה. בצפון רומניה, והגענו לבית וחיפשנו ולא מצאנו, ואימא שהייתה מבולבלת ודפקנו על הדלתות, ואמרנו, אימא שאמרה בו, אני גרתי פה, איפה הבית? וכשהם הבינו מי אנחנו, הם דחפו אותנו החוצה. ואני זוכר את הרגע הזה בצורה בהירה, כי אז אמרתי לבת שלי, רגע, זה מה שאנחנו עשינו לפני כמה שנים בישראל. זה היה, אני חושב, אחד השינויים שקרה לי בהיסטוריה שלי, שגרם לי להשתנות. הנקודה השנייה שאני רוצה לספר עליה, הייתי בביתר, הייתי בתנועת נוער, הייתי בצבא בנחל, ואחרי הנחל התגייסתי למשטרה, במשטרה למדתי ערבית, ואחרי המשטרה התגייסתי לשב"כ, הייתי בשב"כ הרבה שנים. וזה מה שסיפרתי לכם, שסיפרתי את הסיפור האישי לערבים, והיה ברור לי שהם הסתכלו עליי ויגידו, רגע, אתה שב"כניק, אנחנו לא רוצים לדבר איתך, דווקא הם קיבלו אותנו די יפה, אותי בכל אופן די יפה. מי שלא קיבל אותי יפה זה הישראלים, והיו בטוחים שאני שתול, אז, אבל עם הפלסטיני לא הייתה לי אף פעם בעיה. עד היום אנחנו לא יודעים. וגם לא תדעו. אבל בכל מקרה, אני גדלתי, כמו שאמרתי לכם, על ברכי תנועת נוער שנקראת ביתר, על השחרור שלנו מהמנדט, על הלחי והאצל שגירש את הבריטים, על גיבורי הלחי, דוב גרונר ויאיר שטרן וכל הדברים האלו. וקינאתי באיזשהו מקום, אמרתי, חבל שלא הייתי בתקופה הזאת. ואני חי עכשיו בתקופה משעממת. כשפרצה האינתיפאדה הראשונה, אתם זוכרים, בסוף שנות ה-80, סוף שנות ה-70 או ה-80? ה-80. ה-80. האינתיפאדה הראשונה הייתה התקוממות עממית. היא לא הייתה משהו מאורגן, הייתה ממש התקוממות עממית. הפלסטינים קמו, כלומר באיזשהו מקום הצטבר והצטבר איזשהו לחץ, והם קמו והתחילו ללכת על העמדות ברפיח שמה, והייתה התקוממות עממית גם לפלסטינים, לארגונים הפלסטינים, הארגונים המוסלמים והאיסלאמים והפתח, לקח הרבה זמן להשתלט על ה... אבל תחילת האינתיפאדה הייתה
מעשה עממי, ואז הייתי בשבק. והתחילו להגיע אנשים עצורים. והסתכלתי להם בעיניים ואמרתי, רגע, משהו פה התחלף בתפקידים. אני עכשיו הבריטי ואלו ההיפוך הזה, שפתאום תפסתי שאני עכשיו הקלגס, והם אלו שמנסים לשחרר את המדינה שלהם, גרם לי באיזשהו מקום. שם זה ממש השסע האמיתי. הנקודה השלישית שממש הפכה אותי לאקטיביסט היא בשנת 2000 עבדתי בחברת הייטק והם שלחו אותי לאסיה לעבוד בסין ובג'ין. הייתי באסיה 7 שנים עם המשפחה שלי. אני מניח שזה גרם מאוד לשינוי שלי כי התרחקתי מכאן, לא הייתי באינטיפאדה השנייה, לא הייתי כאן באירועי אוקטובר וראיתי את כל העולם בפרספקטיבה אחרת. אני זוכר אחרי שהגענו לבייג'ין וגרנו בבייג'ין, יום אחד יצאנו מהבית וראינו מכונית משטרה חוסמת את הכביש, ואשתי אמרה, קרה משהו. כן, קרה לו פאנצ'ר, זה הכל. זה היה מקום, מקום רגוע לחלוטין. אבל לקראת החזרה שלי, לקראת החזרה ב-2007, התחלתי לחפש מקומות שאני יכול להיות פעיל בהם. והתחלתי להיות מעורב פוליטית, בעיקר להסתכל ביוטיוב, להתחיל לציץ בדברים שקודם לא הסתכלתי עליהם. מה שמאוד עשה עליי רושם זה לראות את הקליפים של שהולכים לעזור להם במסיק הזיתים. במסיק הזיתים, ואז ראיתי באיזשהו שלב קליפ שאותו אני זוכר עד היום, שבו הראו פריצת דרך או הנחת צינור ביוב מאפרת, שנמצאת ליד קריית ארבע. צינור ביוב, אבל לצורך צינור ביוב הם הפקיעו אדמה חקלאית, והתושבים התנגדו. ורואים בדיוק בקטע של הקליפ איך שהטרקטורים באים ומתחילים להוציא את הזיתים ולחפור, והפלסטינים נמצאים בפינה ובוכים. שזה דבר סך הכל טבעי, כי הם תמיד בוכים, כי הם תמיד מפסידים. אבל מה שראיתי שלא הכרתי, ראיתי ישראלים מחבקים אותם, חבר'ה צעירים מחבקים אותם. ראיתי קודם כל חבר'ה צעירים מחבקים אותם, וראיתי חייל שעד היום אני זוכר אותו, שהלך לפני הטרקטורים עלה, ככה כמו צ'רלי צ'פלין, הבן שלי היה אז לקראת גיוס, ואני אמרתי, אני לא ממשיך בסיפור הזה, כלומר, אני חוזר לארץ ולכת פעיל. אז נוצר הקשר ללוחמים לשלום, ולמעשה, מאז אני פעיל בתנועה הזאת, פעיל, היום קצת פחות, אבל פעיל בצורה די אקטיבית. נחשב מוקצה, מוקצה ורדיקל, אבל מרגיש טוב עם הסיפור הזה. תודה רבה לכם.